חברים, ברוכים הבאים לפרק 80 נגד פלורנטינה. חברים, אני מחזיר אתגר חדש. אתגר הביתות מרחוק חוזר היום, ואנחנו נצטרך לכבוש רק בביתות מרחוק. מחוץ לרחבה, אם אתם זוכרים. הנה ביתה, וואו, וואו. כמעט. בעיטות מחוץ לרחבה, נגיד מפה. קרן אני יכול להעיל בדברים כאלה. מכל שטח. אבל הנה אני יוצא מחוץ לרחבה. מסתובב, עיוות, הולך החוצה. חברים, נראה לי כבר הקריירה עלתה, אני לא יודע. בדקתי עדיין, לא ראיתי שהיא עלתה בה. בקום שלכם ראיתי שכבר יש חוף ומשחקר את הלילה. ראיתי שכחו לצפות, כן? מרטינז, כדור יפה לבלדה, בלדה, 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 בלדה. הוא יכול לכבוש. הנה הוא נכנס. יש פה קרן. הנה הכדור, עובר את כולם. איזה סכמים. מי זה, מיראלס בפלורנטינה? אתם לא רציניים. כן, מיראלס. מאברטון עבר לפלורנטינה. יפה. לא נצליח ככה לכבוש. כניסה של שחקן אחר במקום מיראלס. שולו סימאונה בהרכב. אלות שולו. כן, שולו. חום לבן שלו, שכחתי. של דיאגו סימאונה. הנה בלדה, הנה האתגר, ולא הולך לרשת. בוא נראה אם נעצור אותו. עזרה לבלדה. אסור לו לכבוש. הנה
הנה ביתה, וזה בפנים. זה בפנים. ביתה מרחוק. זה שער עצמי, נראה לי זה שער עצמי. הנה האתגר שלנו. עובד. בוא נראה בפרק הבא מה יהיה האתגר. בוא נראה מה האפשרויות. בלדה פותח יפה. בלדה 2-0. האתגר צפים. הייתם את הפתיחות של בלדה? בוא נראה את זה שוב. נראה מה העיניים של בלדה. בפנים. Celebrating and we're back underway. This is Benassi. He's shown a bit too much to the opposition there. ובינתיים שלא שומרים עליו. He's kept his flag down. He's onside. And he's given possession away in a dangerous place. Well timed and good defending. He's so skillful on the ball. That's a long range effort. He's played well wide of the post. זה באמת בית הלטר. אז חברים, אני שמח שהאתגר הצליח. מקווה שלא נתנה שאתם, אל תשכחו לתת לייק, תודה ויאללה ביי.